אז בסרטון של היום אני ואוהד הלכנו למגרש כדורסל לשחק אחד על אחד על 2,000 שקל. אני לא יודע אם אתם יודעים את זה עליי, אבל אני מגיל 7 משחק כדורסל. לפני שהסרטון מתחיל, תכתבו לי כאן בתגובות אם גם אתם משחקים כדורסל. פרגנו בלייק, תירשמו לערוץ וממליץ לכם לצפות עד סוף הסרטון כדי לדעת מי ניצח, ובואו נתחיל. צ'אט, אחד על אחד, אני נגד אוהד. אתה אבנר, אתה אבנר, נכון? אבנר, בוא רגע, בוא. אבנר, אתה, אם אתה רואה ג'וק, מה אתה עושה לו? הורג אותו. הורג אותו. אבנר, אם אתה רואה צרצר, מה אתה עושה לו? הורג אותו. ואבנר, ברגע שאנחנו משחקים, גם אתה יוסף. בוא רגע, יוסף. בזמן שאנחנו משחקים, אבנר ויוסף... ברגע שאני שם סל לבד, אתה משתגע. אתה פורץ למגרש, אף באוויר, משתגע, סגור? יאללה, סומך עליך. אחד אפס, אחי, אחד אפס, דקוין שט. שלושה זה שתיים, הוא אחד נקודה. רק אם הייתי טוב. אחי, אתה פשוט גרוע. רק אם הייתי טוב, אחי. האם דקוין ישים את זה בפעל? והוא... אם הוא שלושה. הוא שם את זה בסוף. שתיים אפס. אם אתם רוצים שנחטוף את הילד מאחורה, תספימו אחד בשט. אחי, כמה ילדים יחתו, בוא נחתוך אחד. אחי, תקשיב, מנס. לא זה אך, נעשה חודשית רצינית. תקשיב, נחתוך אחד. אחי, נחתוך אחד, סבבה? אני אקח אותו. ויש מהרים שלו, איזה, לא יודע. מאיה? 100,000 ככה. אידן, אולי נחתוך אחד מהילדים, מה אתה אומר? אוי, שלושה. שלושה. ושלוש. 4-0, צ'ט. 4-0, אחי. נו, נו, את קדימה, תן שלושה. אני לא רץ. תן שלושה, אחי, תן שלושה. נו, מיכאל. אחי, אתה פשוט גרוע, אחי. עוד שחקן כדורסל בעתיד יהיה. שומעים לא טוב, צ'אט. אני חושב שזה ענף הלא נכון בשבילי. אני אשאר בפורטנייט. אז כמו שראיתם, אוהד הוא לא השחקן הכי טוב שיש בכדורסל. נו, מיכאל. אחי, אתה פשוט גרוע. רק אם הייתי טוב. אז הוא קרא לאחד החברים שלו כדי שיחליף אותו, ואני לא חושב שזה עזר לו. בעיגול. זורק מהחצי. בעיגול. ודקווין. אני סומך עליך שתשתיק את כולם, שאנחנו משחקים שיהיה דממה וכולם מאחורי החצי, יוסף. סומך עליך, אבנר. אחלה יוסף. אבישי. אחלה אבישי. הלאה, זה רואי הבסטמן שלי. אתם חושבים שזה טעים? איזה טיבר אתה הכי אוהב לצפות? דקון ואתה. באמת? אשכרה מעריץ את הבן אדם הזה? סתם, אני צוחק. לא, בוא גדול, לא! 10-10. מה, זו אחרי? היי, ורואי! מדון! אומייגאד, איזה סטילים, אומייגאד. אני בקרוב מאוד הולך להפוך לדני ליונו של הכדורסל. בשבילך. אם אני שם סל, אתה עובד ל-10 שכיבות תמיכה? אני יורד, אני יורד. כולכם עובדים ל-10 שכיבות תמיכה? אני. לא עכשיו. אני ל-15, אני ל-15. אתה עובד ל-15? אני ל-15. יש לי זה 50, סע. לא, לא, לא. אם אתה מכניס, אני עולה ל-50. יאללה, תביא. אני עולה ל-20, אני עולה ל-20. יאללה, תביא לכדור. אבל כולכם, אם אני קולה, כולכם יורדים. כן, כן. כמה, רגע, לכמה? מאיפה שבא לך, רק באחורי השלושה. שים לב. שים לב, אבל זוג, זוג לא תראה. אני גם לא רואה. שים לב. אני לא קולה את זה בחיים, שאתה לא לגבור. אני רואה פה מקסים 20. נכון, מחתיא. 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 זה לא טוב, אחי.
לא טוב, אחי. אז אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אני התגייסתי לצהל, ואם אתם רוצים לדעת מה קורה איתי ביום יום ולהתעדכן מכל העדכונים הכי חמים שיש, תעקבו אחריי ממש עכשיו באינסטגרם. דרך אגב, אני מעלה שם מלא תוכן של כדורסל, ובקרוב מאוד הסקילר הבא של ישראל הולך להיות מתחום הכדורסל. האנשים הכי חזקים בעולם זה אנשים שיודעים להפסיד. זה לא אנשים שמנצחים ומתגאים בניצחון שלכם, אתם מבינים? כל הקטע זה, כל הקטע זה בן אדם שיודע להפסיד, אתם מבינים? אם אתם לא יודעים איך להפסיד, אתם לא תדעו איך לנצח, אתם מבינים? וכאילו אם אתם לא יודעים איך להפסיד, אז כאילו... מה אומר? ודקוין? וואו, בואו נדה, פוין מטורף, אחי. אני ראשון? Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? אני חושב שזה ענף הלא נכון בשבילי. אני אשאר בפורטנייט. אני חושב שבאמת אני אביא לו? וואו, מה עשה לך? תעשה. אז זה הסרטון שלנו להיום, מקווה מאוד שנהנתם, אם אהבתם, פרגנו בלייק, תירשמו לערוץ ותכתבו לנו למטה בתגובות לאיזה עיר תרצו שנגיע בפעם הבאה. ועד אז אני איתי דה כהן, בקרוב מאוד עוד מלא תכנים של כדורסל, ועד אז יאללה ביי! יאללה ביי!